מסכת מכות דף ט"ו. אמר רבא בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, כל לא תעשה שקדמו עשה לא קין עליו. מה פירוש הדברים? בואו נראה את רשי. אומר לנו הרשי, מה הגיע ללמד אותנו רבא בר בר חנה משמו של רבי יוחנן? אפילו למאן דאמר לאו הניתק לעשה, אין לו קים עליו. מה זה דוגמה ללאו הניתק לעשה? כמו לא תותירו, נאמר שאסור להותיר מבשר הקורבנות, והנותר, מה שנשאר, תשרפו. אז אם ככה לא תותירו זה לאו, ואחרי זה תשרפו, זה עשה. אז בא כתוב, ליתן עשה אחר לא תעשה, לומר שאין לו קים עליו. אז אם יש לי לא תעשה ואחרי זה עשה בפסוקים בתורה, הרי שבדין הזה אין דין של מלכות אפילו שיש לא תעשה. אבל והשמועינן רבי יוחנן בא לומר לי חידוש, שאפילו לפי מי שאומר שלאו הניתק לעשה אין לו קים עליו, הנמילה בעשה הבא אחר הלאו, דהיינו שיש לאו ואחרי זה עשה, שמה שאין אתה יכול לקיימו אלא לאחר עבירת עליו. אבל עשה שקדם את עליו, דהיינו אם יש לך בדין הזה עשה ואחרי זה לאו, בדיוק מקרה הפוך, ואתה יכול לקיימו קודם עבירת עליו, אין זה ניתוק עליו. ואפילו תקיימנו אחר עבירת עליו, לא נפטרת מן המלכות. אז נסכם, אם יש לא תעשה ואחר כך עשה, אז יש מאן דאמר שאומר שלא לוקים. ורבי יוחנן אומר שאפילו לפי המאן דאמר הזה, אם יהיה מקרה הפוך, שקודם עשה ואחרי זה לא תעשה, כן לוקים. אוי אוי אוי, אמרו לו, אמרת? שאלו את רבי יוחנן, אמרת כזה דבר? אמר לו לא. אומר הרשי שהוא חזר בו מהדין הזה, ולכן אמר להם לא. אומרת הגמרא, אמר רבא, האלוהים אמרה. האלוהים זה לשון שבועה. הוא בא לומר, אני נשבע שרבי יוחנן אמר את הדבר הזה. וכתיבה ותנינה, וזה כתוב בתורה, ושנינו את זה במשנה שלנו. מה? כתיבה, וישלחו מן המחנה, ולא יתמאו את מחניהם. הרי אנחנו רואים שבתמה שבא לבית המקדש יש גם עשה ואחרי זה לאו. ותנינה אצלנו במשנה, הבא למקדש תמה שלוקה. אז הנה אתה רואה שעשה ואחרי זה לאו כן לוקים. ומכיוון שראינו ככה מהמשנה, ודאי שהדין הזה הוא נכון. אלא מה הייתה, מה כהד הרבה? אז אם ככה, אם יש לנו ראיה מצוינת מהמשנה, למה רבי יוחנן חזר בו מהדין הזה? מתרץ את הגמרא, משום דקשיא לאונס. היה לו קושיה מאונס. מי זה אונס? בואו ניתן רקע. אונס זה אדם שאנס נערה בתולה. הדין שהוא חייב לשלם לאביה קנס של 50 שקל כסף, וכן תשלומי בושת, צער ופגם. ועוד דבר, הוא חייב להתחתן איתה, חייב לישא איתה, כמובן, ברצונה וברצון אביה, ואם הוא נשאה, אם הוא התחתן איתה, אסור לו לגרשה כל ימיו. אז אם ככה, אומרת הגמרא, היה לו קושיה מאונס דתניא, אונס שגירש, הרי אמרנו שאסור לאונס לגרש, אבל אם הוא בכל אופן גירש, אם ישראל הוא, אם הוא מישראל, הוא, אז מה? מחזיר ואינו לוקה. ובעצם אין לו שום בעיה, מחזיר אותה להיות אשתו, ולא מקבל מלכות. אבל אם הוא כהן, והרי לכהן אסור להחזיר גרושתו, לוקה ואינו מחזיר. ככה למדנו. עכשיו, מה קשה? אם ישראל הוא מחזיר ואינו לוקה, למה הוא לא לוקה? אמי, לא תעשה שקדמו עשהו, ולילקה. הרי שמי, יאי, באונס, הרי יש לי קודם כל עשה. איזה עשה? ולא תהיה לאישה. ואחרי זה נאמר שם, לא תעשה, לא יוכל לשלחה. אז אם ככה, הנה אני רואה שמה שעשה, ואחרי זה לא תעשה. ומה ראינו שמחזיר? ואינו לוקה. ואם כמו שרבי יוחנן אמר, אז צריך ללקות. ומכיוון שהיה קשה לרבי יוחנן השאלה מאונס, לכן הוא חזר בו.
אומרת הגמרא, אמרו לה, יאי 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 יאי, לכאורה אני יכול לתרץ את העניין מאונס. איך? לא יאמר לא תהיה לאישה באונס. לא נאמר את הפסוק הזה. ולגמור ממוציא שם רע. נלמד מאדם שהוציא שם רע. מי זה מוציא שם רע? מוציא שם רע זה אדם שהתחתן עם אישה. והנה אחרי הביאה הראשונה הוא בא ואומר, לא מצאתי לה בתולים. עכשיו, לא רק זה, הוא מביא עדים שהיא זינתה כשהייתה מאורסת, ודינה שחייבת סקילה. אחר כך התברר שבעצם הוא שיקר. הוא לא אמר אמת. הדין הוא שהבעל חייב מלכות וכן לשלם כנס של 100 סלעים כסף, ואסור לו לשלחה כל ימיו. אז אם ככה, לא יאמר לא תהיה לאישה באונס, ונלמד את זה ממוציא שם רע, שגם מוציא שם רע אסור לו לגרש. ומה מוציא שם רע שלא עשה מעשה? אמר רחמנה ולא תהיה לאישה, והוא לא עשה מעשה כי הוא רק דיבר, הוא לא עשה מעשה בפועל. אונס לו כל שכן שלא יוכל לגרשה. אם אינו עניין לפניו, ואז ממילא מכיוון שלא יוכל לשלחה מיותר, אז אני לא אגיד שמדובר לפני כן, הכוונה לפני שהוא גירש אותה, פני הוא עניין לאחריו, אני אקח את המילים לא יוכל לשלחה, ויגיד שמדובר שזה אחרי שהוא גירש, ואז ממילא שאם גירש יחזיר. ואז יוצא שמה, שזה בעצם לא תעשה, ואחרי זה עשה, זה לא קודם עשה. כי בעצם העשה של לא תהיה לאישה מדבר על אחרי שהוא גירש. ולכן לא תעשה ואחרי זה עשה. לכן לא לוקים, אבל אם יהיה לי עשה ואחרי זה לא תעשה, כן ילקו, ואז זה כן יכול להסתדר עם דברי רבי יוחנן. אומרת הגמרא והקטי, אונס ממוציא שם רע לא גמר. לא, אני לא יכול ללמוד את אונס ממוציא שם רע, כמו שרצינו ללמוד. למה? דאיקה למפרח, מה למוציא שם רע? שכן לו כהוא משלם. מכיוון שמה שמוציא שם רע הוא חמור, כי יש לו גם עונש של מלכות, וגם עונש של תשלומים. אז אני אומר דווקא אצלו הדין ככה, אבל אני לא יכול ללמוד את אונס ממנו שאונס אין לו גם מלכות וגם תשלומים. אלא מנסה הגמרא לימוד אחר. לא יאמר לא תהיה לאישה במוציא שם רע. ולגמור מאונס, בדיוק הפוך, במקום שלא נאמר באונס, לא נאמר את הלא תהיה לאישה במוציא שם רע, ואני אלמד אותו מאונס. ומה אונס שאינו לוקה הוא משלם הוא יותר קל? הוא לא גם לוקה וגם משלם. אמר רחמנה ולא תהיה לאישה, יש לו דין שאסור לו לגרש. מוציא שם רע שהוא לוקה הוא משלם והוא חמור, לא כל שכן שמה שהוא לא יוכל לגרש אותה? ולמה נאמר? אז אם ככה זה מיותר במוציא שם רע. אם אינו עניין למוציא שם רע, אז מכיוון שזה מיותר במוציא שם רע, תנאו עניין לאונס. אני אעביר את המילים האלה שלא יוכל לשלחה לאונס. אם אינו עניין לפניו, הרי אני לא צריך לפני כן. מה הכוונה לפניו? לפני זה לפני שהוא גירש האונס. אני לא צריך את זה כי באונס כבר נאמר לא יוכל לשלחה. אז אני אקח את המילים האלה שלא תהיה לאישה ואני אומר, תנאו עניין לאחריו. הכוונה שאם הוא גירש אותה, הוא צריך להחזיר אותה. אז אם כן, זה לא תעשה ואחרי זה עשה. וזה הסיבה שלא לוקים באונס. מתרץ את הגמרא ומוציא שם רע מאונס, נמי לא גמר. לא, אתה לא יכול ללמוד את מוציא שם רע מאונס. דאיקה למפרח, מה לאונס שכן עשה מעשה? אז אונס הוא חמור, הוא עשה דבר בפועל, אבל מוציא שם רע הוא רק דיבר, ומכיוון שהוא לא חמור, אי אפשר ללמוד אותו מאונס. אלא מנסה הגמרא לימוד אחר. לא יאמר לא תהיה לאישה במוציא שם רע, שהרי אשתו היא. איי איי איי, לא נאמר את המילים שלא תהיה לאישה במוציא שם רע. כי הרי כבר אשתו, אז למה צריך להגיד? אז למה נאמר, אם אינו עניין למוציא שם רע, זה מיותר למוציא שם רע, תנאו עניין לאונס. ואם אינו עניין לפניו, תנאו עניין לאחריו. אז לא בלימוד של קל וחומר, אלא בלימוד שזה מיותר. ואמא שואלת הגמרא עוד שאלה, ואם אינו עניין לפניו דמוציא שם רע, תנאו עניין לאחריו, דידי דלולקי, איי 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 איי. שואלת הגמרא, מי אמר לך לקחת את היו, לא תהיה לאישה של מוציא שם רע, ותעביר את זה לאונס? למה? תשתמש בזה למוציא שם רע עצמו, שאם הוא גירש,
שלאחריו דידה שאם הוא גירש הוא לא לוקה. אז אם ככה, מה נעשה? מתרץ את הגמרא, אין הכי נעמי. באמת, אני אשאיר את הלא תהיה לאישה למוציא שם רע. שאם הוא גירש, הוא לא לוקה. ואתה אונס, ומגיע אונס, ואני לומד ממנו. ואז הנה לנו אפשרות לימוד, איך אני יודע שאונס לא לוקה. שואלת הגמרא, במאי גמר מיני, איך אתה רוצה ללמוד? אי בקל וחומר, אי בממצינו, שני סוגי לימודים. איקה למפרח, מה למוציא שם רע, שכן לא עשה מעשה, בעצם נפרוך את אותה פרחה שפרחנו מקודם. שהרי מוציא שם רע לא עשה מעשה, אז אי אפשר ללמוד ממנו, הוא רק דיבר. מה שאין כן אונס, שכן עשה מעשה. אלא מערבה, כל ימיו בעמוד ואחזר. וכן כי את הרבין אמר רבי יוחנן, כל ימיו בעמוד ואחזר. מה הכוונה? אומר לנו הרש"י, אלא אמר רבא דתניא באונס מחזיר ואינו לוקה. אנחנו רוצים להבין למה לא לוקה. טעמה משום דעל כורכך לאו שניתק לעשהו. זה לאו ואחרי זה עשה. לא כמו שהבנו מקודם שזה עשה ואחרי זה לאו. למה? דאמר קרא כל ימיו. כתוב לו יוכל לשלחה כל ימיו. לא אבל אלה מי יכתב את המילים האלה כל ימיו, אלא מה היה כותב? אלא לא יוכל לשלחה. מהי כל ימיו? מיותר. הכי כאמר, לא תהיה בשילוחיה כל ימיה. עדיין הוא גירש אותה, שהיא לא תהיה כל הזמן במצב של מגורשת. אלא יחזירנן, אלא יחזירנה. ועל כורכך עמוד ואחזיר כאמר. אז אנחנו רואים שכל ימיו יש לו ציווי בעצם להחזיר אותה. אז העשה מדובר אם הוא גירש אותה, אז ממילא זה קודם כל לאו שלא יוכל לשלחה, שאסור לו לגרש. ואחרי זה עשה שאם הוא גירש הוא חייב להחזיר אותה, וזה הסיבה שלא לוקה. אומרת הגמרא, אמר לרב פאפה לרבה, ועל עודם אלה לאו ללאו דחסימה. הרי הלאו הזה לא דומה ללאו של חסימה. ולמדנו לאל שבשביל ללקוט צריך להיות דומה ללאו של חסימה, שלא תחסום שור בדישו. אומר הרש"י, יד אמר רבי יוחנן, לא תעשה שקדמו עשה לוקים עליו. למה לוקים? הרי זה לא דומה ללאו דחסימה שאין בו עשה. ולמדנו בעצם את כל הלאוים מלאו דחסימה. מתרצת הגמרא, אמר למשום דכתב ברחמנה עשה יתרה מיגרא גרא. בסדר, נו, אז מה? אם יש בזה עוד עשה, אז מה, זה הסיבה שאני אגיד שלא ילקה? איזה היגיון יש בזה? אז יש לי קודם כל עשה, ואחרי זה לאו, ובכל אופן ילקה. יחי, אם ככה שואלת הגמרא, לאו שניתק לעשה נמי, אז גם בלאו שניתק לעשה, שקודם כל יש לי לאו, ואחרי זה עשה, גם תגיד אותו דבר. לימה משום דכתב ברחמנה עשה יתר המיגרא גרא. מה, בגלל שיש לו עשה אז הוא לא ילקה? אז גם תגיד. והרי זה ודאי שלא אומרים כזה דבר, והעשה כן גורע ואומר שלא ילקה. אז אם ככה, גם שיש לי עשה ואחרי זה לאו שלא ילקה. אמר לי ההוא לנתוק אליו ודעתה. מה הכוונה? אומר לנו הרש"י, ההוא לנתוק אליו ואתה, עשה שאינו מתקיים, אלא לאחר עבירת הלאו, דהיינו שקודם כל יש לאו, ואחרי זה עשה, ואני לא יכול לעשות את העשה לפני הלאו. כמו נותר, שנותר אסור להשאיר מהקורבן, אבל אם הוא ישיר צריך לשרוף. אז ממילא רק אם הוא ישיר הוא יוכל לשרוף, הוא יוכל לקיים את העשה רק אם עשה את הלאו. אז ממילא לנתק את הלאו מעונש מלכות ובתורה באה להגיד שבמקרה כזה לא לוקים. אבל אם יש לי עשה ואחרי זה לאו, לא יתפרש לי מה דינו. שואלת הגמרא, הניחא למאן דאמר ביטלו ולא ביטלו, אלא למאן דאמר קיימו ולא קיימו, מהי כלמימר? מה הכוונה במחלוקת ביטלו ולא ביטלו, קיימו ולא קיימו? בואו נראה רש"י. אומר הרש"י, הניחא למאן דתנא לקמן, בלאו הניתק לעשה. ביטל את העשה, חייב על הלאו. לא ביטל את העשה, פטור. דהיינו, בשביל להתחייב צריך לבטל את העשה. כבר נראה מה אומר המאן דאמר השני, ונבין בדיוק את המאן דאמר הזה. אז ממילא אמרו, אז אני אומר, איקא למימר, כל ימיו יש לו תקנה. כל הזמן לאותו אונס שגירש יש לו תקנה, כי הרי הוא עוד לא ביטל את העשה.
אלא אם כן מדירה שלא תהנה ממנה. הוא אומר על הגרושה שהוא מדירה, ואז מלא הוא לא יכול להחזיר, וזה נדר שאין לו הפרה, ואז הוא ביטל. אלא למען דתנא קיים את העשה פטור לו כמו חייב. דהיינו, לא צריך לבטל בידיים את העשה, כמו מאן דאמר הראשון שהוא צריך להדיר אותה הנאה ואז הוא לא יכול להחזיר ואז הוא ילקה. לא, מספיק שהוא לא יקיים, כבר אז הוא יתחייב. אם ככה, איי איי, לקלם אמר כל ימיו בעמוד ואחזר כאי כדי כאמר. אי אפשר לומר שיש לו כל הזמן את הציווי של עמוד ואחזר. למה? שאם לא יחזיר הנה, מיד שיבואו לבית דין ילקו. הרי מכיוון שהוא לא קיים, איך שהוא יבוא לבית דין, ילקו אותו, לא יגידו לו תחזיר ותיפטר, כי כבר מתחייבים על אי הקיום. לא כמו המאן דאמר הראשון שמתחייבים על הביטול, דהיינו רק אם הוא יעשה מעשה שיגרום לו שהוא לא יוכל להחזיר אותה. אז אם ככה, למאן דאמר קיימו ולא קיימו, מה יקלם אמר על הרי, בית דין לא יגידו לו להחזיר, ישר ילקו אותו. אז ממילא אין פה עשה אחרי עליו. אומרת הגמרא, מי דיוטה מה? מה הכוונה? אומר רש"י, מי הוא צריך לדרוש כל ימיו בעמוד ואחזר? הרי כל זה לפי רבי יוחנן, שאמר לנו שאם יש לי עשה ולא תעשה, לא קיים עליו. אומרת הגמרא, מי דיוטה מה אלא לרבי יוחנן? כל הסוגיה פה לרבי יוחנן. אמר לרבי יוחנן לתנא, תנא ביטלו חייב ולא ביטלו פטור. רבי יוחנן סבר כמאן דאמר ביטלו, שבשביל להתחייב צריך לעשות מעשה בידיים, ולא כמו מאן דאמר קיימו ולא קיימו. איך רואים את זה? דתנא תנא קמא דרבי יוחנן, שנו לפני רבי יוחנן. כל מצוות לא תעשה, שיש בה קום עשה, קיים עשה שבה פטור, ביטל עשה שבה חייב. אז מה אומרים? יש לי מצוות לא תעשה, שיש לה גם עשה. קיים עשה שבה פטור, ביטל עשה שבה חייב. יש פה גם לשון של קיים וגם לשון של ביטל. אמר לרבי יוחנן, שאל את אותו תנא, מה היא כאמרת? אני לא מבין מה אתה אומר. קיים פטור, לא קיים חייב? או ביטל חייב, לא ביטל פטור. אתה בעצם בתחילת המילים אמרת קיים, אחרי זה אמרת ביטל. האם אתה סובר קיים ולא קיים, או ביטל ולא ביטל? ולכן אומר רבי יוחנן, תנא ביטלו ולא ביטלו. בשביל להתחייב צריך לבטל בידיים, כמו המקרה שאמרנו מקודם, שהוא ידיר אותה, ואז הוא לא יוכל להחזיר אותה להיות אשתו. אבל רבי שמעון בן לקיש אומר, לא קיימו ולא קיימו. מספיק שהוא לא יקיים והוא כבר יתחייב. במאי קמי פלגה, במה נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש? שרבי יוחנן אמר ביטלו ולא ביטלו, וריש לקיש אמר קיימו ולא קיימו. אומרת הגמרא, בהתראת ספק קמי פלגה. מור סבר, הכוונה רבי יוחנן, התראת ספק שמה התראה. ומור, הכוונה ריש לקיש, סבר התראת ספק, לא שמע התראה. בואו נראה מה זה התראת ספק, נראה את דברי הרש"י. אומר רש"י, לפי רבי יוחנן, וכשמטרים בו אל תגרש, עכשיו האונס רוצה לגרש, מגיעים עדים, אומרים לו, אל תגרש, מטרים בו. זה נקרא התראת ספק, למה? שמא לא יבטל את העשה להדירה בהנאה, כי הרי למאן דאמר שצריך ביטול, אז הוא צריך להדיר אותה בהנאה, ושמא הוא לא ידיר אותה בהנאה, וממילא זה התראת ספק. ואז הוא קראו לי כשהדירה, רק אז הוא יבטל את העשה. ולכן על מה התראת ספק שמה התראה? אז הנה אנחנו רואים שמה שלפי רבי יוחנן, אפילו שהם מטרים בו מספק, כי הרי לא בטוח שהוא ידיר אותה, בכל אופן התראת ספק שמה התראה. ומור יש לה כי שמה אמר התראת ספק לא שמה התראה, אפילו שהם מטרים בו מספק. אז בואו נראה, איל כך אומר רש"י, אם היה גמר עליו תלוי בביטול העשה, לא היה לוקה עליו. למה? כי זה התראת ספק. לכן, מכיוון שההתראת ספק לא שמה התראה, היא לא נחשבת כהתראה, אז רבי יוחנן, רבי ריש לקיש, סליחה, לא יכול להגיד שמדובר ביטלו ולא ביטלו, כי זה התראת ספק, והתראת ספק לא שמה התראה. לכן הוא חייב להגיד שמדובר על קיימו ולא קיימו, ומספיק שהוא לא יקיים, הוא כבר יתחייב. אומרת הגמרא, ואז הוא לטעם היו, המחלוקת שלהם, הם נחלקו בזה בעוד מקום. דאיתמר,
שבועה שאוכל כיכר זה היום. אדם נשבע שהיום הוא יאכל את כיכר הלחם הזאת. ועבר היום ולא אכלה. אומר לנו הרש"י, עבר על שבועתו כשהוא יושב בתל, ואין כאן מעשה, אין כאן מעשה כי זה רק לשבת, הוא לא עושה מעשה בפועל לאכול, וזה נקרא התראת ספק. למה? מכיוון שהרי חל הזמן שבועתו כל היום, כאשר מתרים בו שאם הוא לא יאכל הוא יעבור איסור, הרי עדיין לא יודעים אם הוא יעבור איסור, שמה הוא יאכל את זה בהמשך היום, כי הוא נתן לעצמו מרווח של כל היום. אז אם ככה, שאדם אומר שבועה שלא אוכל כיכר זה היום, זה היה התראת ספק, ועבר היום ולא אכלה. רבי יוחנן וריש לקיש נחלקו, דאמרי תרוויו אינו לוקה. אז במה הם נחלקו? רבי יוחנן אומר, אתה יודע למה לא לוקה? הם נחלקו לא בדין, אלא בטעם הדבר. רבי יוחנן אומר, אינו לוקה, משום דהב אליו שאין בו מעשה. אוי אוי אוי, בכלב שאין בו מעשה אין לוקים עליו, מכיוון שהוא רק יושב ולא אוכל, זה נקרא לב שאין בו מעשה ולא לוקים עליו. אבל ריש לקיש אומר, אינו לוקה משום סיבה אחרת, משום דעה והתראת ספק, כי כשמטרים בו שמה הוא יאכל, אז ממילא הם לא יודעים אם הוא יעבור איסור או לא, וכל התראת ספק לא שמה התראה. מתי זה התראה? כגון על דבר ודאי, אומרים לאדם אל תרצח והנה מיד הוא רוצח, אבל כאן שזה כל היום, אני לא יודע, אולי הוא יאכל, אולי הוא לא יאכל, זה נקרא התראת ספק, והתראת ספק לא שמה התראה, וזו הסיבה שלפי ריש לקיש לא לוקים. ולמה רבי יוחנן לא אמר את ההסבר הזה? מכיוון שרבי יוחנן סבר שהתראת ספק שמה התראה, הרי לנו שאותה מחלוקת שלמדנו מקודם נחלקו גם כאן רבי יוחנן וריש לקיש. ועד כאן דף ט"ו במסכת מכות.